אבא שלי במילואים מהשבת השחורה בבוקר. ואני מתקעקעת אליו. מאוד. זה פתאום אין לך אבא. כן, בגלל תמיד כשאני עצובה או כועסת, הוא תמיד זה שבא לעזור לי ולהרגיע אותי. אבא שלי במילואים מה-7 לאוקטובר, וזה היה מאוד עצוב, כי לא רציתי שהוא יעזוב. המלחמה הזאת, מה זה חנקה אותי? ממש לא יודע. אם הוא ייפגע או משהו, אבל אני סומך עליו. אני מתקשר אליו תמיד, כל יום. אמא שלי, אני ואחותי צריכים להסתדר לבד עם התאומות שלי שהן בעוד שנה וכל שניה רבות מתוקחות, וזה ממש קשה. ואבא שבר פה כי זרקו עליו אבן ונחתך, אני לא יודע איפה, והוא היה שם כחובש וחבש הרבה. אבא שלי כבר 3 חודשים, הוא כאילו בא, אבל זה לא אותו דבר. כי הוא היה הרבה משחק איתי, ועכשיו קצת פחות. מרגישה אני צריכה הרבה יותר להתאמץ בבית. כן, התברגרתי בהמון דברים. אני מרגישה שמאז שהוא הלך באמת עזרתי יותר, ועזרתי לאמא שלי, כי היה לה קשה. כאילו אני כבר לא כל כך הרבה הולכת לחברים. כי אני מנסה לאסוף אותי ואין את זה ואין את זה. הכל אחרת עכשיו, לא אותו דבר כמו פעם. מה הכי קשה? שהוא לא נמצא. הייתי רוצה שהוא יחזור. קשה לי שאבא שלי לא עושה את הקידוש ושהוא לא עושה את הקציצות. הקציצות, וואו, הקציצות שלו, מה זה טובות. אחרי 24 או 26 ימים מתחילת המלחמה שהוא לא היה, אז הוא הפתיע אותנו וחזר הביתה, וזה היה מאוד מרגש. אני ואח שלי כל פעם שפתחנו את הדלת למישהו שנכנס, קיווינו שזה יהיה אבא, ואז כשפתחתי את הדלת, אני צעקתי אבא, ואז רצנו אליו כולנו, וכיבדנו אותו, וזה היה ממש ממש מרגש. לא מזמן, אבא שלי, אני הייתי במקלחת, ואז כאילו, איך שאני יצאתי ראיתי אותו, כאילו איך שהוא חזר, ולא יכולתי לחבק אותו, כי הוא היה מלוכלך רק אחרי שהוא התקלח, הייתי יכולה. אני הכי רוצה שהמלחמה שלך תיגמר, שאבא יסיים עם כל הקבוצות האלה ולשחק איתו ולחבק אותו. עצוב לי שהוא לא בבית, אבל אני גם שמח שהוא ככה שומר על המדינה.